סדרה זו לזימון שפע לחייך. בחלק זה אנו נפגוש שוב את המחסום כדי לוודא שהוא שלם ממה שהבאת ומרגיש בטוח להיפרד. אחרי שזה קרה, נמשיך למקום קסום בו תוכל לבקש עבור עצמך את השפע שכל כך מגיע לך. חשוב לציין גם פה, שאם תרגיש בשלב הפרידה שהוא לא לגמרי שחרר אותך, אולי כי חסר עוד איזשהו משאב, חזור לחנות המשאבים ורק אז חזור להרפאיה זו. חשוב שתהיו שניכם מוכנים לשחרר על מנת שהתהליך יושלם. אז יאללה, בוא נתחיל. אני מזמינה אותך למצוא תנוחה נוחה, אולי בישיבה ואולי בשכיבה. לקחת נשימה עמוקה ולעצום עיניים. שים לב למנח הידיים שלך, לטמפרטורה בחדר, למגע הבגדים עם גופך, ותתחיל להרפות את הפנים. להרגיש איך הרוגע מתפשט בגופך, ואתה מתחיל להתחבר למצבך הטבעי שהוא רגיע. שים לב לבית החזה שלך שעולה ויורד. עם כל שאיפה הוא מתרחב ועולה, ועם כל נשיפה מתרוקן ויורד. ייתכן שאתה צופה במחשבות שחולפות בראשך, ואולי שומע קולות מבחוץ. תאפשר למוזיקה לעטוף אותך, ולמחשבות להישאר הרחק מאחור. לשקוע לתוך עצמך יותר ויותר. דמיין שאתה הולך בשביל נעים ושקט. מסביבך טבע ירוק ורגוע. אולי עצים, אולי שדה פתוח. אתה אולי יכול לשמוע את הציפורים ולהרגיש את משב הרוח העדין. השביל מוביל אותך בהדרגה למטה, עמוק יותר ויותר, אל מקום שבו כל תשומת הלב מופנית פנימה. במהלך ההליכה, אתה מבחין במדרגות שיורדות מטה. הן מוארות באור רך ומזמין. נתחיל לרדת במדרגות, ובכל צעד תחושת הרוגע שלך תעמיק. כשנגיע למטה, תהיה במקום שבו הזמן אינו מגביל אותך. 10. אתה מתחיל לרדת. 9. כל צעד משחרר את הגוף והנפש. 8. אתה רגוע, שלב. 7. הזמן מתחיל להתשתש והעבר נפתח לפניך. 6. תחושת רוגע עוטפת אותך. 5. קרוב יותר ויותר לנקודת ההתחלה. 4. הרגשה של ביטחון ושלווה עוטפת אותך. 3. תחושת הרוגע מתפשטת בכל הגוף. כל צעד מוסיף עוד שלווה. 2. אתה מלא בשלווה. כל צעד מקרב אותך עמוק יותר פנימה. 1. הגעת לסוף גרם המדרגות. אתה נינוח, שקט ורגוע מאוד. והנה דלת מופיעה לפניך. דלת שמובילה לעברך,
אתה אוחז בידית, מרגיש מוכן להיכנס, פותח את הדלת ונכנס פנימה. כעת אתה עומד במקום קסום, שקט ומואר. אתה הולך לפגוש שוב את המחסום שמונע ממך שפע. הפעם אתה מגיע קצת אחר. יש בך את המשאבים שיוכלו לעזור למחסום להשתחרר ולסיים את תפקידו בחייך. אולי המקום מוכר וכבר היית פה, ואולי דווקא תבחר לפגוש אותו במקום אחר. מרחוק אתה רואה אותו מתקרב לעברך. אתה כבר מזהה אותו מהמפגש הקודם. הוא ממש שמח לראותך שוב. הוא מבין שעשית דרך להשיג עבורו את מה שהוא צריך, שאתה קשוב לו ולצרכים שלו, מבין על מה הוא מגן, ושיש בך את המשאבים לעזור לו. אני אהיה בשקט לכשתי דקות, בהן תוכל לספר לו על המסע לחנות המשאבים, על המשאבים שהבאת, כדי לבדוק איתו האם זה מה שהוא צריך, או אולי איך אתה יכול לדייק את המשאבים לצרכים שלו. תשוב לשמוע את קולי בעוד כשתי דקות. אתה מוזמן להתחיל ולסיים את השיחה ביניכם, בידיעה שתמיד תוכלו לשוב ולהיפגש אם יעלה הצורך. אמור לו, תודה על התפקיד שמילאת. כעת אני בוחר להמשיך בלעדיך, לפתוח את הדרך לשפע. ראה אותו מתרחק, הולך ונעלם באורח ומרגיע, מתפשט לאט לתוך המרחב שסביבך. התחושה הולכת ומתרחקת, מתפוגגת בעדינות, נמסה לתוך האוויר שסביבך. הרגש את עצמך קל יותר, חופשי יותר, פתוח לזרימה חדשה של אנרגיה. כעת אתה ממשיך ללכת בשביל. השביל הזה מוביל אותך למקום קסום, מקום שבו תוכל לזמן את השפע שאתה מייחל לו. דמיין שאתה נכנס לעמק ירוק, מלא באורח וצבעים עזים. המקום הזה מלא באפשרויות, הזדמנויות
ורוגע. כעת אתה עומד בעמק הקסום הזה, מקום שבו הזמן והמרחב עומדים מלכת, והמקום נועד כולו עבורך. העמק הזה מלא באנרגיה של שפע. היא זורמת בין העצים, נישאת ברוח, ממלאת את האוויר שאתה נושם. במרכז העמק ממתינה לך בריכה צלולה ונעימה. צד אליה בביטחון. כשתתקרב, הבט אל המים. הם חלקים ושקטים, כמו מראה שמחזירה לך את דמותך. אבל הדמות שאתה רואה אינה רק מה שאתה מכיר. היא משקפת את הגרסה העשירה והשלמה ביותר של עצמך. מי שאתה באמת, משוחרר ממגבלות, עם כל היכולות, החלומות והפוטנציאל שטמונים בך. התבונן בדמות הזו. זה אתה, חזק, בטוח ופתוח לקבל את כל מה שמחכה לך. הרגש את החיבור בינך לבין הדמות. עכשיו, דמיין שהבריכה מתחילה לזוז לאט ובטבעיות. גלים קטנים של אור רך מתחילים לעלות ממנה, כמו חיבוק של אנרגיה שמתקדם לעברך. אתה חש את הגלים נוגעים בך, עדינים אך עוצמתיים. עם כל גל, האנרגיה שמגיעה אליך ממלאת אותך בתחושת שפע. שפע של בריאות שמזין כל תא בגופך, שפע של אהבה שמחממת את הלב, שפע של הזדמנויות שממתינות לך בעולם, שפע של ביטחון עצמי ושלווה פנימית. הרגש איך האנרגיה הזו ממלאת אותך, מתפשטת לכל איבר ואיבר בגופך, ומתחזקת עם כל נשימה. היא עוטפת אותך כמו מעטפת מגן רכה, מזכירה לך שאתה ראוי לשפע הזה, ושיש לך את היכולת לקבל אותו ללא תנאי. עכשיו, דמיין שהדמות לוחשת לך. השפע הזה כבר שלך. הוא היה כאן תמיד, חיכה שתראה ותזמין אותו פנימה. התמקד בתחושת השפע שכבר בך. דמיין שאתה פותח את הלב, את הידיים ואת המחשבות שלך לקבל את הטוב הזה. כל נשימה שאתה לוקח מזמינה עוד אנרגיה של שפע להיכנס לחייך. כל נשיפה משחררת ספקות, פחדים ומחשבות מעכבות. אם תרצה, אמור לעצמך, אני מזמן לעצמי שפע בכל תחום בחיי. אני פתוח לקבל את הטוב שמגיע לי. אני ראוי לשפע. אני מלא באמונה ובאהבה, והיקום תומך בי. דמיין שאתה עולה מעט מעל הבריכה, כאילו האנרגיה שלה נושאת אותך בעדינות. אתה יכול להרגיש את עצמך מתמלא באור זהב מיוחד, תדר של שפע ואפשרויות אינסופיות. מהגובה הזה, אתה יכול לראות את כל העמק מלא באור, חיים ואהבה. זהו מרחב שבו כל מה שאתה מבקש אפשרי, וכל מה שאתה חולם כבר נמצא בדרכו אליך. קח עוד רגע לנשום את התחושה הזו, את הידיעה שאתה ראוי לשפע, ושיש בך את היכולת לקבל אותו, לשמר אותו
וליהנות ממנו. כעת הגיע הזמן לחזור. הזמן הזה בתוכך ממשיך לנבוע גם אחרי שהמילים נגמרות. שוב אתה מוצא את עצמך על השביל, נושא עמך את תחושת החופש, השחרור והשפע. קח נשימה עמוקה, חזור בעדינות אל התחושות בגוף, אל התנועה הקטנה של האוויר שנכנס ויוצא. אולי תרצה למתוח מעט את אצבעות הידיים והרגליים, ולהביא איתך מהשקט הזה אל ההמשך של יומך. וכשתרגיש מוכן, פתח בעדינות את העיניים. מאחלת לך שפע של שמחה, הגשמה ורוגע.